טוב, אז צהריים טובים. אנחנו נדבר בשעה ורבע הקרובות על ננו-טכנולוגיה. ההרצאה לא מניחה ידע מוקדם, מעבר להבנה מה זה אטום ומה זה מולקולה, זה כדאי, מושגים שכדאי שיהיו, אבל אנחנו נסביר גם אותם. אנחנו נדבר על מה זה ננו-טכנולוגיה, מה החזון של התחום, מה האתגרים, וגם נדבר על מה, איפה ננו-טכנולוגיה כבר נכנסה לחיינו. מי שיכול לנחש מה מצויר כאן, זה ציור, זה לא צילום, אבל מה האמן חשב לעצמו כשהוא צייר את זה, למי שיש רעיה? אז העצמים האלה אמורים לייצג נגיד וירוס, והמכונה הזאת אמורה לייצג איזושהי מכונה, מעשה ידי אדם. אתם רואים שהיא נורא שונה מאיך שנראים דברים ביולוגיים, אולי אתם עוד לא יודעים את זה, אבל תכף נראה. והמכונה הזאת באה לעשות דברים לא נעימים לווירוס הזה, לנטרל אותו, לפוצץ אותו, איכשהו לנקות אותו מהמערכת. וזאת תמונה שדי מייצגת את החזון המאוד טווח רחוק כרגע, שיהיה ביכולתנו לבנות מכונות, אולי הם לא ייראו ככה, אולי הם לא יעבדו בצורה מכנית כזאת כמו שנראה כאן, אבל לבנות מכונות שהן יהיו מספיק קטנות בשביל לטפל בעצמים קטנים מאוד כמו וירוסים, לתקן לנו את הגוף. זאת אחת מהכיוונים שהיינו מאוד רוצים שזה יתפתח, אבל תכף נראה שיש גם המון סיבות אחרות להיות מסוגלים לעשות דברים מאוד מאוד קטנים. ההרצאה הזאת, אנחנו מעבירים אותה במוזיאון, אבל היא הוכנה בטכניון, במכון לננו-טכנולוגיה על שם ראסל ברי, במסגרת תוכנית של חינוך לנוער שיוצאת מהמכון למוזיאון ולמסגרות אחרות. טוב, אז בואו נדבר על מה זה ננומטר. אנחנו אומרים ננו-טכנולוגיה, המילה הזאת מורכבת משתי מילים, או מתחילית ננו וטכנולוגיה. אז מה זה הננו הזה? ננו זה לא סתם קטן, ננו זה מידה מדויקת, זה מיליארדית, זה פשוט מיליארדית. ננומטר זה מיליארדית של מטר. מיליארד זה מיליון כפול אלף, מספר מאוד גדול. אז ננומטר זה מיליארדית של מטר, תכף אנחנו נמחיש מה זה הגודל הזה, וננו-טכנולוגיה זה טכנולוגיה שבה אנחנו מתעסקים עם מידות כאלה, עם עצמים שהגודל שלהם הוא מיליארדית של מטר. אז בואו נראה, ננסה להיכנס לפרספקטיבה בשביל להבין מה זה הגודל הזה. אנחנו נראה עכשיו סרטון, בסרטון הזה המצלמה תיכנס להגדלה באופן רציף, כל 10 שניות ההגדלה תגדל פי 10. כל 10 שניות נראה, נתמקד על משהו שהופך להיות קטן יותר ויותר, ובואו תאמרו לי תוך כדי הסרטון אם אתם מזהים מה רואים. אז אנחנו מתחילים מגב כף היד של האדם הזה, וכמו שאתם רואים אנחנו הולכים ומתקרבים. בצד ימין או בצד שמאל באנגלית כאן כתוב 1 מטר, עכשיו 10 סנטימטר, עוד מעט זה יהיה סנטימטר וכן הלאה. בצד ימין יש את אותה מידה בכיתוב קצת אחר. אז מה אנחנו רואים עכשיו? מה זה? אנחנו נכנסנו בהגדלה לגב כף היד שלו, אלה הם תאי אור. אם היינו מסתכלים מתחת למיקרוסקופ אופטי רגיל, אז זאת התמונה שהיינו רואים. אלה הם תאי האור שלו. אנחנו ממשיכים להתקדם, אנחנו עכשיו, הריבוע הזה גודלו 100 מיקרון, זה מה שכתוב מצד שמאל. מה זה העצם הזה, מי שיכול לנחש? זוהי כדורית דם לבנה, היא חלק מהמערכת החיסונית שלנו. עכשיו אנחנו מסתכלים על דופן גרעין התא, ואנחנו נכנסים לתוך תא, לתוך תא, שהוא חלק מהאור שלנו. מה זה הסלילים האלה? הסלילים האלה, אלה מולקולות DNA
שבתוכם נמצא המידע התורשתי שלנו. המולקולות האלה בנויות בצורה מאוד מיוחדת שקוראים לה הסליל הכפול, זה מה שאנחנו רואים עכשיו. מה אלה העיגולים? העיגולים האלה מייצגים אטומים. למה התמונה רועדת? התמונה רועדת כי בסקאלה הזאת יש מה שנקרא תנועה בראונית. הכל רוטט בגלל שמקבלים אנרגיה מהטמפרטורה. אנחנו עכשיו נכנסנו לתוך אטום, ואנחנו, מה שאנחנו רואים עכשיו זה את האלקטרונים שנמצאים בתוך האטום. זה בעצם ענן אלקטרונים. יש לא אין ספור אלקטרונים בכל אטום, אלא מספר לא גדול, אבל הם מפוזרים על כל הנפח של האלקטרון. עכשיו אנחנו מתקרבים לגרעין של האטום, במקרה הזה זה אטום פחמן. בגרעין האטום יש חלקיקים שאנחנו קוראים להם פרוטונים וניוטרונים, אלה העיגולים שאנחנו רואים עכשיו. באטום פחמן רגיל יש 6 פרוטונים ו6 ניוטרונים. והתיאוריות הכי מתקדמות שלנו בפיזיקה משערות שגם החלקיקים האלה בנויים מחלקיקים עוד יותר קטנים שאנחנו קוראים להם קווארקים, והם מיוצגים על ידי הכתמי צבע האלה. אוקיי, זה עד כאן התיאוריות המודרניות בפיזיקה יודעות להגיד משהו. אולי גם הקווארקים בנויים מחלקיקים עוד יותר יסודיים, לא יודעים. כרגע אין סיבה להאמין שכן. אז בוא נזכר בכמה מעצמים שראינו. כדורית דם לבנה, גודלה הוא 10 מיקרון או 10,000 ננומטר. קוטר של מולקולת DNA הוא בערך 10 ננומטר. מולקולה, במקרה הזה זו מולקולת מתאן. מתאן זה גז שהנוסחה הכימית שלו היא CH4. אטום פחמן אחד במרכז וארבעה מימנים מסביב. הגודל של המולקולה הזאת הוא קטן מננומטר, הוא בערך חצי ננומטר. וגרעין של אטום פחמן, הגודל שלו הוא 1/10,000 ננומטר. טוב, אז אם ככה נשאלת השאלה, מה מיוחד בסקאלה הננומטרית? הרגע ראינו, זה לא הסקאלה הכי קטנה. יש דברים הרבה יותר קטנים מננומטר שאנחנו יודעים לדבר עליהם. אז למה מדברים על ננו-טכנולוגיה? למה לא מדברים על פיקו-טכנולוגיה? פיקו, כמו שננו זה מיליארד או מיליארדית, פיקו זה פי אלף עוד יותר קטן. אז אנחנו, יש עצמים פיזיקליים עוד הרבה יותר קטנים. למה שלא נעשה מהם את המכונות שלנו? למישהו יש תשובה? אנחנו לא יודעים מה? אנחנו מכירים אותם מספיק בשביל לדעת שזה לא יהיה רעיון טוב, מהסיבה הבאה שרשומה כאן, שהסקאלה הננומטרית מאפשרת הנדסה. למה אני מתכוון? אטומים אנחנו יכולים לקחת וליצור מהם מולקולות, ליצור מגוון מאוד מאוד גדול של מולקולות. אנחנו יכולים לחבר את האטומים בהמון דרכים שונות. פרוטונים וניוטרונים אנחנו לא יודעים לחבר בדרכים שונות, אנחנו יודעים רק לייצר מהם את האלמנטים היסודיים, הבסיסיים, את הטבלה המחזורית של היסודות, יש שם 100 וקצת אטומים, זה כל מה שאנחנו יודעים לבנות מחלקיקים שהם יותר יסודיים. אנחנו יודעים שאי אפשר לבנות אתם שום דבר, או שיכול להיות שאפשר, אנחנו לא יודעים עושים את זה? אנחנו יודעים שהמבנים אחרים יהיו מאוד לא יציבים. אנחנו בתוך מעיצים יודעים לגרום להתנגשות בין חלקיקים יסודיים, ולפרקי זמן מאוד קצרים יודעים לייצר כל מיני דברים שהם לא יסודות מהטבלה המחזורית. אבל הדברים האלה מתפרקים נורא מהר. אנחנו היום חושבים שאי אפשר יהיה להנדס דברים יותר קטנים. חוץ מזה שננו-טכנולוגיה זה מספיק הרגע. כלומר, אולי מסתבר שההבנה שלנו לא מלאה. שנייה אחת.
אולי בעתיד יסתבר שכן אפשר לבנות מבנים יותר קטנים, אבל האתגר שהננו-טכנולוגיה מציבה הוא גם מספיק גדול מצד אחד, וגם מצד שני אתם תראו כמה זה יכול לשנות את החיים שלנו מצד שני. כלומר, כרגע בוא נהרוג את הטורקי הזה וננוח, לא צריך לחשוב על הטורקי הבא אם הוא קיים. מקווה שאין כאן טורקים בקהל, שלא יעלבו. אז הבנו למה ננומטר. שוב, זה לא בגלל שזה הכי קטן שיש, זה בגלל שזה מאפשר לנו לבנות דברים. אנחנו, אם היינו יכולים לשים, לחבר את האטומים איך שאנחנו רוצים, אז היינו יכולים לבנות כל דבר שעולה על הדעת. ודבר נוסף, מאחר ואחת מהמטרות שלנו ביכולת הזאת לייצר דברים קטנים, זה על מנת לדבר במרכאות עם הביולוגיה, להיות מסוגלים לתקן את הגוף, או לפחות למדוד כל מיני דברים שיש לנו בגוף, לדעת אם סרטן מתחיל בשלב מאוד מוקדם, למשל. זה דברים שכבר היום אנחנו יכולים לנסות ולהשיג. אז חשוב, זה צירוף מקרים במרכאות מאוד ממוזל, שזאת הסקאלה שרלוונטית לביולוגיה. העצמים הביולוגיים, שוב, הם לא קטנים מאטומים. אנחנו לא צריכים להבין איך האטום בנוי בשביל להבין איך ביולוגיה עובדת. טוב, אז הבנו למה אנחנו רוצים להנדס בסקאלה הזאת, למה אנחנו רוצים שתהיה לנו יכולת לבנות מכונות מאטומים. השאלה אם אפשר. אתם חושבים שאפשר? צודק. אנחנו יודעים שאפשר, זה אפילו לא השערה. תכף אני אנסה לשכנע אתכם. א', אנחנו לא מכירים עיקרון פיזיקלי שאומר שאי אפשר. כן? יש עקרונות פיזיקליים שאומרים שאי אפשר לעשות כל מיני דברים. למשל, אי אפשר לעשות מכונה שמייצרת עבודה בלי שנותנים לה איכשהו אנרגיה. אנחנו לא יכולים לשים פה איזה קופסה שיעיר את כל העולם בלי שצריך להכניס לו איזשהו מקור אנרגיה. זה חוק פיזיקלי שאנחנו מאמינים בו. אבל אין שום עיקרון כזה מאוד כללי שאומר שאי אפשר לחבר אטומים איך שבא לנו. ולפני 50 שנה, 49 ליתר הדיוק, פיזיקאי הנודע, פרופסור לפיזיקה, ריצ'רד פיינמן, שתמונתו נמצאת כאן, נשא נאום בפני קהל מכובד, לא של מדענים, ובו הוא בעצם הציב את החזון הזה של בניית מכונות, או בכלל עצמים, ברזולוציה אטומית. ברזולוציה אטומית הכוונה שאנחנו יכולים לשלוט על המבנה אטום אטום. אנחנו יכולים להגיד בדיוק איפה נמצא כל אטום. התמונות שמאחוריו, כל הצילינדרים האלה, כל הגלילים האלה, אלה בעצם תוכניות עבודה, אם אתם רוצים, איך לבנות כל מיני מסבים ברזולוציה אטומית. כל עיגול כאן מתאר אטום. אם הייתה לנו את היכולת, ומה שפיינמן טען הוא שאין סיבה שלא תהיה לנו את היכולת, פשוט צריך להשקיע בזה מאמץ, אז אנחנו נוכל לבנות את הדברים האלה ולגרום להם להסתובב כמו מסבים, כמו שמסבים גדולים מסתובבים, אנחנו יכולים פשוט למזער את הדברים האלה עד לסקאלה שהיא הרבה יותר קטנה מווירוס נגיד. כן? כלומר, התמונה הראשונה שפתחה את ההרצאה היא לא בלתי אפשרית. טוב, אז זה הוא אמר, הוא פיזיקאי מאוד נודע וחכם, אז אפשר להאמין לו, אבל למעשה יש לנו טיעון עוד יותר משכנע, וזה אנחנו. בעצם זה שאנחנו, או כל ייצור חי אחר קיים, זה לא צריך להיות חי, זה יכול להיות גם צמח או מה שאתם רוצים, אנחנו מתייחסים לביולוגיה כאל הדגמה שאפשר לבנות דברים ברזולוציה אטומית, ואפילו לייצר דברים גדולים ויחסית מהר. כי אנחנו בנויים ברזולוציה אטומית. אם אתם תחליפו אטום אחד, תשנו מיקום של אטום אחד, נגיד ב-DNA שלכם, אז יכול להיות שנמות. כלומר, מוטציה יכולה לגרום למוות אפילו של אטום אחד. אז זה נכון שאם אני אתלוש לעצמי שערה, זה לא יגרום לאיזה קטסטרופה,
ושיניתי פה מערך מאוד גדול של אטומים. אבל עצם זה שיש מקומות שבהם צריך דיוק אטומי, מוכיח שהמכניזם הזה, הדרך הזאת שבה אנחנו נבנים, אנחנו ושוב, וכל שאר היצורים החיים או הצומחים, יש שם איזה תוכנית שאסור לה לשגות אפילו באטום אחד, ועובדה שאנחנו כאן, אז יש איזה דרך לעשות את זה. אז מה החזון של התחום? אני אסביר את המשפט הזה, הוא קצת מפחיד. בנייה של מבנים מקרוסקופיים ברזולוציה אטומית. מבנים מקרוסקופיים, הכוונה מבנים גדולים. מקרוסקופי זה מילה מתוחכמת לבערך בגודל הזה. אני רוצה להיות מסוגל לא לבנות רק מכונה בגודל של 10 אטומים. זה יכול להיות נחמד, אבל אני רוצה גם להיות מסוגל לבנות משהו גדול. משהו גדול שיש לי בו שליטה ברזולוציה אטומית, שאני יכול לקבוע כל אטום איפה הוא נמצא. למה זה טוב, מין יכולת כזאת? כי אז יש לנו, זאת דוגמה אמיתית, כי אז למשל, לבריאות, נוכל לבנות חומרים שהם חזקים פי 100 יותר מפלדה וקלים ממנה פי 6. זה דבר שיש לו השלכות מהפכניות. אם יש לנו חומר שהוא כל כך הרבה יותר חזק מפלדה וכל כך הרבה יותר קל ממנה, אנחנו נוכל למשל לבנות מבנים, אני מתכוון בניין, הרבה יותר גבוה ממה שאפשר היום. היום אי אפשר לעבור איזשהו חסם, אני לא יודע מה, 200 קומות נגיד, למה אפשר לבנות יותר גבוה מה-Empire State Building? למישהו יש מושג? כי המשקל של החלק העליון שלו, נגיד של ה-50 קומות האחרונות, יהיה כבד מדי מכדי שהיסודות יחזיקו אותו. זה פשוט המשקל יגרום לכל העמודים שעליהם זה נמצא לקרוס. אבל אם יש לנו עכשיו חומר חזק פי 100 מפלדה, שנגיד אי השלט שם שמסביבו הבטון, וקל ממנה פי 6, אז הקומות העליונות האלה יהיו הרבה יותר קלות, היסודות יהיו הרבה יותר חזקים, נוכל לבנות אולי פי 600, אם לוקחים איזה מספר אצבע, המאה כפול 6 הזה, פי 600 יותר גבוה. לזה יש השלכות לא רק בעניין הארכיטקטורה, אנחנו נוכל לבנות בניין שמגיע עד החלל, שיוצא מהאטמוספירה, נוכל ממנו לשגר לוויינים הרבה, בצורה הרבה יותר זולה ממה שעולה לנו לשגר אותם מכדור הארץ. כי המשיכה שם תהיה הרבה יותר קלה, הרבה יותר חלשה, כוח המשיכה. נוכל למשל לבנות מכונה שהופכת פחם ליעלום. איך אפשר להפוך פחם ליעלום? מה הקשר בין שני הדברים האלה? פחם ויעלום הם שניהם גבישים, הם שניהם חומרים שבנויים מפחמן. פחמן זה השם של היסוד, שפחם זה סידור מסוים של האטומים האלה, של אטומי פחמן, ויעלום זה סידור אחר. זה בדיוק אותם אטומים, רק מסודרים אחרת. אם הייתה לנו שליטה בסידור של האטומים, אז היינו יכולים לקחת חומר גלם, איזשהו, החומר גלם הכי זול שאפשר לחשוב עליו של פחמן, זה יכול להיות אגב גם קצת עשר, גם שם רוב המסה היא פחמן, ולסדר את האטומים, לייצר יעלום. זה יכול גם לעשות איזשהו שינוי באיך שאנחנו חיים. ושוב, התמונה שהתחלנו איתה, אפשר יהיה לבנות רובוטים קטנים שמתרוצצים בגוף, מחסלים תאים סרטנים או עושים כל מיני עבודות טובות אחרות, למשל מסרקות שומן מהעורקים שלנו, או מטפלות בכל מיני מחלות אחרות, וירוסים, חיידקים. ושוב, עוד דוגמה לזה שהכל הוא, הכל תמון בסדר של האטומים. אם נקבל ערימה קטנה של אדמה וקצת מים, אז אפשר יהיה להכין מזה גזר. למה? כי ככה גזר נוצר, נכון? אנחנו שמים זרע של גזר, וחוץ מזה כל מה שאנחנו עוד מספקים, זה מים, אור צריך, זה נכון, המינרלים שיש באדמה וצומח גזר. אנחנו לא מביאים איזשהו חומר מיוחד בשביל לייצר גזר, זה יוצא מעצמו. אז, ולמה זה נכון? כי מה שבונה גזר זה בעיקר, שוב, פחמן, מימן, קצת חמצן, קצת חנקן, כל הדברים האלה יש כבר באדמה. והנה מישהו שיהיה מאוד מרוצה אם תהיה מכונה כזאת.
טוב, אז זה חתיכת חזון, להיות מסוגל לייצר כל מה שאפשר לחשוב עליו, כל מה שאפשר להעלות על הדעת, זה, כן, זה דבר נחמד. טוב, אז אני רוצה לשכנע אתכם שלא רק שבאופן עקרוני אפשר, והנה הביולוגיה הצליחה לעשות את זה, שיש לנו כמה כלים שלוקחים אותנו כברת דרך לעבר החזון הזה. אז הכלי הראשון, שמו מיקרוסקופ מנהור סורק, שם קצת מפחיד, אבל אנחנו מיד נראה איך זה עובד. זה לא מסובך כל כך. אני חושב שעכשיו התחיל הסרט. לא. אז לפני שנסביר איך זה עובד, מישהו מסוגל לקרוא מה כתוב בתמונה הזאת? יש כאן שלוש אותיות, נכון. כתוב כאן IBM, ומישהו יכול לנחש מה זה כל משולש כחול כזה? כל משולש או פירמידה או חרוט כחול כזה, זה אטום אחד. כלומר, כבר לפני יותר מ-20 שנה, מדענים מחברת IBM, הצליחו לכתוב את הלוגו IBM ברזולוציה אטומית. הם הצליחו להזיז אטומים אחד אחד ולהניח אותם בסידור כפי שהם רצו. אז זה, שוב, זאת כבר הוכחת התכנות יותר חזקה מלהגיד הביולוגיה יכולה. הנה גם אנחנו יכולים. יש מכשיר שמאפשר לנו למעשה לייצר איזה תמונה שאנחנו רוצים מהסוג הזה. תמונה דו-ממדית. סליחה? אז אלה אטומים של קסנון על מצע של נחושת. זה נכון שיש מגבלות, זה מתרחש בוואקום, כלומר צריך לשאוב את האוויר מהאזור הזה, זה מתרחש בטמפרטורה מאוד נמוכה, החומרים חייבים להיות מתכות, אבל עדיין זאת הוכחת התכנות נאה. מה שאנחנו רואים זה דבר סטטי או שזה... זה דבר סטטי, כן. זה סידרו את זה, השאירו את הטמפרטורה נמוכה, וזה נשאר יציב לזמנים ארוכים. מה זה זמנים ארוכים? ימים, שעות. לא שניות או... לא, לא, זמנים ממש ארוכים. זה לא הדרך לבנות מכונות, תכף נסביר למה, אבל זה מראה שלנו, כלומר לבני אדם, יש כבר את הטכנולוגיה שמאפשרת לשחק באטומים בודדים. אוקיי, אז שנייה, לפני שנגיע לסרטון שיראה לנו איך המיקרוסקופ הזה עובד, אגב, השם מיקרוסקופ הוא קצת מטעה. זה לא מיקרוסקופ במובן הרגיל שמסתכלים בו ורואים כמו עם זכוכית מגדלת משהו הרבה יותר גדול. שלום, כן, אתם מזמינים. מיקרוסקופ למעשה זה שם לכל מכשיר שמאפשר לנו לראות במרכאות דברים מאוד קטנים. גם אם הטכניקה שבה אנחנו רואים זה לא על ידי אור. פה אתם תראו שאור הוא בכלל לא משחק תפקיד במיקרוסקופ הזה. העיקרון שעל פיו אנחנו יכולים גם להזיז וגם לראות את התמונה הזאת, שעבור האנשים שהצטרפו כרגע, כאן כתוב IBM באטומים בודדים, הוא העיקרון הבא. אם אני לוקח בטריה, הוא מחבר חוט חשמל בין שני הדקים שלה. מה יקרה? נכון? יזרום זרם בתוך החוט, נכון? עכשיו נגיד אני לוקח מספריים וחותך את החוט. מה יקרה לזרם? הזרם ייפסק, נכון. עכשיו אם אני לוקח את שני הקצוות, הוא מקרב אותם מאוד אחד לשני, אבל לא נוגע. משאיר מרחק קטן, מרחק של ננומטר נגיד. אני אספר שוב לאלה שיצרפו לנו עכשיו, שננומטר זה מידה מאוד מאוד קטנה, בערך נגיד 10 אטומים. אז אני מקרב את זה מאוד, אבל לא נוגע. מה יקרה אז? יקרה משהו? אז יותר מזה אפילו, יזרום זרם. למרות שיש אוויר, למרות שהחוט עדיין מנותק, האלקטרונים שהם אלה שנושאים את הזרם החשמלי יכולים לקפוץ מעל המרווח הזה של האוויר ולעבור מצד אחד של החוט לצד השני. למה זה חשוב התופעה הזאת? התופעה הזאת מאוד תלויה במרחק בין שני החוטים. אם אנחנו נרחיק את החוטים קצת, אז הזרם הזה יהיה מאוד חלש. אם אנחנו נקרב את החוטים,
עדיין לא ניגע, אבל נקרב, הזרם יהיה מאוד חזק. או הרבה יותר חזק. ולכן זאת טכניקה שמאפשרת לנו בעצם למדוד מרחק. אנחנו נחבר בטריה לשני חוטים שלנו, ולפי הזרם שזורם נדע מה המרחק בין חוט אחד לחוט השני. אז בואו נראה את הסרטון שמדגים את זה. ככה נראה המיקרוסקופ הזה. בתוך התא הזה, זה תא וקום, זה תא שממנו הוצאנו את כל האוויר, אנחנו מקרבים מחט מאוד מאוד חדה. היא מתפקדת כמו חלק אחד של החוט, כמו חוט אחד, והמשטח שמתחתיה הוא מתפקד כמו החוט השני. העיגולים האלה מייצגים אטומים. זה האטומים בשפיץ של המחט, ואלה האטומים של המצע. עכשיו, הזוהר הכחול הזה, הוא מייצג את הזרם הזה שזורם בין המצע לבין המחט, ואנחנו יכולים למדוד מה הזרם ולפי זה לדעת מה המרחק. פה בתמונה הזאת מה שאתם רואים, אנחנו מנסים לשמור על מרחק קבוע. אתם רואים שהמחט עולה או יורדת על מנת לשמור על מרחק קבוע עם הדגם. את זה אנחנו עושים על ידי זה שאנחנו מבקשים מהמערכת לשמור על זרם קבוע. זרם קבוע זה מרחק קבוע. ואנחנו מזיזים את הדגם, מעלים ומורידים או את המחט או את הדגם, זה לא משנה, כדי ליצור, להשאיר את הזרם קבוע. עכשיו, לפי כמה שהיינו צריכים לעלות או להוריד, אנחנו, רגע, אני רוצה שוב רק שנראה את התמונה של הסריקה, לפי כמה היינו צריכים לעלות או להוריד, אנחנו יודעים מה גובה פני השטח. נכון, אם המחט במקום נתון ואנחנו צריכים לעלות או להוריד את הדגם בשביל שהמרחק ביניהם יהיה קבוע, אז לפי כמה שהיינו צריכים לעלות או להוריד, אנחנו יכולים לדעת מה פני השטח. אז הנה, עכשיו עם הרעיון הזה בראש, תראו מה קורה פה. פה אנחנו, משם ראינו את המחט מדלגת, עכשיו אתם תראו, המחט כל הזמן שומרת על מרחק קבוע, ואנחנו מבחוץ צריכים לעלות או להוריד אותה. אז כשאנחנו צריכים לעלות אותה, אנחנו יודעים שהדגם יותר גבוה. כשאנחנו צריכים להוריד אותה, אנחנו יודעים שהדגם יותר נמוך. אנחנו סורקים ככה את הדגם, שורה אחר שורה, ותכף תראו את סוג התמונה שאנחנו מקבלים. אוקיי, אז השורות האלה, זה כמה היינו צריכים לעלות את המחט בשביל לקבל את הזרם הקבוע שלנו. ככה אנחנו מקבלים את פני השטח של הדגם. זאת מפה טופוגרפית של פני השטח. עכשיו, מה שעוד גילו, זה שבאמצעות המכשיר הזה לא רק אפשר למפות את פני השטח, אפשר גם לחפור. אנחנו עכשיו חופרים על ידי זה שאנחנו מזרימים זרם יותר חזק בין המחט למשטח ומסלקים אטומים. כל עיגול כזה הוא אטום, אנחנו יכולים לחפור ברזולוציה אטומית. הנה גם פה, זה שוב, זה אומנם סרט לא... נכון, מה זה באנגלית? איך זה? ננו. זה דבר שאנשים באמת עשו. הם כתבו את המילה ננו כשהאובי של העמוד הזה הוא אטום אחד. זה פחות או יותר הכי קטן שאפשר לחשוב עליו. כלומר, הכיתוב הכי קטן, כמו IBM אגב, זה לא יותר טוב מהכיתוב הקודם שראינו מבחינת כמה זה קטן, זה פשוט טכניקה קצת אחרת. במקום לסחוב את האטומים ולייצר את הלוגו, אנחנו פשוט מעיפים את האטומים, מסלקים אותם. הנה עוד דברים שאנשים עשו עם מיקרוסקופ מנהור סורק. מי ינחש מה כתוב פה ביפנית? כמעט, כתוב פה אטום. זאת המילה, זה הסימן בשביל אטום ביפנית, ומי ינחש איך קראו ליצור ההוא, החוקרים שבנו אותו, קראו לו ננומן. איש, אתה מזהה שזה איש, שזה דומה לאיש, יש לו ידיים, רגליים, עיניים ופה, וכל אחת מהבליטות האלה זה אטום אחד. אז פה רואים דבר שונה קצת, לא רק שאנחנו יכולים למקם את האטומים איך שאנחנו רוצים, אתם רואים שפה האטומים גם קשורים אחד לשני, הם חופפים. אנחנו יכולים לייצר ככה מולקולה. מולקולה זה אטומים שקשורים אחד לשני. זה שיש שני צבעים, זה אומר שיש שני סוגים של
כן. לא, המצע שונה מהחומר ש... בדוגמה הזאת. הסגול ואדום, זה שני אטומים שונים? לא, לא, זה רק בשביל לתת את השליה של תלת מימד. טוב, אז בואו נדבר עכשיו... מדבקות מקבלים בכניסה. אני מבטיח לך יותר מאחת. יש לי קשרים עם הדיילת. טוב, אז עכשיו נדבר על אותם דברים מופלאים, המבנים האלה שהם חזקים פי 100 יותר מפלדה, אבל קלים ממנה פי 6. קוראים להם ננו צינוריות פחמן. למה פחמן? כי הנה זה העצם הזה זה דגם של הננו צינורית פחמן. אנחנו תכף נראה סרטון שזה יהיה יותר ברור, אבל זה פשוט בנוי מאטומי פחמן שהם מסודרים כמו צינור. הם מסודרים על מעטפת של צינור. הם מאוד קטנים כמובן, כי זה, הקוטר שלהם זה כמה אטומים, כמו שאתם אולי יכולים להבין מהתמונה. והמבנים האלה, לא רק שהם מאוד קטנים, מאוד חזקים ומאוד קלים, הם גם מוליכי חשמל מאוד טובים. כל מה שהייתם יכולים לחלום עליו במבנה אחד, ולמה זה כל כך, הקומבינציה הזאת, הצירוף תכונות הזה כל כך חשוב, מכיוון שזה בדיוק מה שצריך מצד אחד בתעשיות כמו פלדה ובטון וכו', אז אנחנו יכולים לייצר דברים הרבה יותר חזקים וקלים, אבל יש עוד טכנולוגיה שמאוד אוהבת את היצורים האלה, וזה הטכנולוגיה של המחשוב. באמצעות הצינוריות פחמן האלה, אנחנו יכולים לעשות מחשבים או צ'יפים, כלומר, מעבדים עוד יותר קטנים ממה שיש היום, עוד יותר מהירים, שמייצרים פחות חום, ולכן צריך פחות להתאמץ בשביל לקרר אותם. למעשה, הדברים האלה, המבנים האלה, יכול להיות שהם מה שיקח את ההתפתחות הטכנולוגית בכל נושא המחשוב עוד המון שנים קדימה. כלומר, שנמשיך למזער ולקבל מחשבים יותר ויותר חזקים, אבל עדיין שעולים אותו דבר ושגודלם לא משתנה, על פני עוד שנים רבות. טוב, אז על זה דיברנו, אמרנו שננו צינוריות פחמן הם התקנים או הם מבנים שמאוד טובים בשביל מעגלים חשמליים, אבל יש לנו בעיה. הבעיה היא איך לשים אותם איפה שאנחנו רוצים. זה לא מספיק שיש לנו את החוט הנפלא הזה. זה משמש כמו חוט במעגלים חשמליים. אנחנו גם צריכים לחתוך חתיכות קטנות ולחבר אותם בין הרכיבים שמעניינים אותם. אז איך עושים את זה? זה לא פשוט, כי אנחנו רוצים לשים, נגיד, מיליארד ננו צינוריות כאלה בתוך צ'יפ ממוצע. אז איך שמים מיליארד צינוריות בתוך צ'יפ? אף אחד לא יודע. אתם בחברה טובה, אף אחד לא יודע. מי שידע, הוא יהיה המון דברים. בין השאר הוא יהיה מאוד עשיר, כי זה שאלה שמעסיקה את כל עולם המחשוב. איך אפשר להשתמש בדברים המופלאים האלה בשביל להמשיך ולמזער? אז אנחנו לא יודעים איך לעשות את זה עם מיליארדים, אבל אפילו עם אחד זה קצת קשה. נגיד שיש לכם שני מגעים מזהב, מגעים אני מתכוון חוטי זהב גדולים. ואנחנו רוצים לקחת את הננו צינורית הזאת ולשים אותה כמו גשר בין שני החוטים האלה. כן, יש לנו שני חוטים ואנחנו רוצים שננו צינורית פחמן תחבר בין שני החוטים האלה, שהיא תיגע בצד אחד שלה בחוט אחד ובצד השני בחוט השני. איך הייתם עושים את זה? רק אחת. את זה הצליחו לעשות. זה רעיון יפה, אבל הננו צינוריות הן לא מגנטיות. אם היה לנו איזשהו כוח כזה, כמו מגנט, שהיינו יכולים למשוך אותם לאן שאנחנו רוצים, זה היה יכול לעזור מאוד. אז בואו תראו מה הם עשו. אז זה ממש הצ'יפ. אנחנו עכשיו מסתכלים פנימה ופנימה. הריבועים האלה והקווים, אלה מגעי זהב.
כל מה שאנחנו רואים עד עכשיו זה חוטי זהב שאנחנו יודעים איך לסדר אותם איך שבא לנו. מה שהחוקרים עשו, הם פשוט לקחו ננו צינוריות ופיזרו אותם. כמו שמפזרים זרעים בשדה חרוש, הם פיזרו אותם. הסטטיסטיקה, יש הסתברות מסוימת שחלק ייפלו בין החוטים, חלק לא ייפלו בין החוטים, אז לא נורא, לא הפסדנו כלום. אבל יש סיכוי מסוים שחלק מהם, בטח אם שמים הרבה, הם יחברו את שני החוטים האלה, ואם הם חיברו, קל לנו לבדוק את זה. כי אנחנו יכולים לחבר בטריה לשני החוטים ולראות אם זורם זרם. לפני שהננו צינורית הזאת הייתה, לא היה יכול לזרום זרם בין שני החוטים האלה, הם לא נוגעים אחד בשני. עכשיו, כשיש ננו צינורית שגורמת לחיבור ביניהם, יזרום זרם, אז נוכל לדעת שזה באמת קרה. אז בואו עכשיו נתמקד רגע בסרטון הזה, באיך נראית הננו צינורית הזאת, כי זאת הפעם הראשונה שאנחנו בעצם רואים אותה. אז שוב, אנחנו מסתכלים, מגדילים את התמונה, ועכשיו אתם רואים את החוטים האלה, כמה הם ארוכים וצרים? אז זה באמת כמה שהם ארוכים וצרים. הם ארוכים פי 10,000 יותר מהקוטר שלהם, וכל הנקודות האלה, כל העיגולים שבונים את השלד הזה, מייצגים אטום פחמן, והקווים מייצגים חיבור בין אטומי פחמן. זה לא באמת קו אמיתי. פשוט האטומי פחמן נמצאים על פני השלד הזה. וזה חלול אגב. זה חלול. נכון, זאת אכן בעיה איך לדאוג שזה לא יזוז אחר כך. אבל יש לנו עוד בעיה, אפילו אם היינו מוכנים פשוט לא להזיז את זה, אז יש בעיה איך לשים רק איפה שאנחנו רוצים. פה יכול להיות שנפלו שתיים בין החוטים שאנחנו רוצים ולא אחת, אולי זה לא טוב לנו. אבל זאת הטכניקה שבה באמת השתמשו החוקרים בפעם הראשונה שמדדו את התכונות החשמליות של הננו צינוריות האלה. אגב, דבר שכבר אנחנו יודעים לעשות, ומסתבר שעשו את זה כבר לפני 100 שנה, זה להשתמש בהם בשביל התכונות המכניות שלהם. בגלל שהן כל כך חזקות, אנחנו יודעים לערבב אותם עם פלדה וליצור פלדה הרבה יותר חזקה. אנחנו יודעים לערבב אותם עם כל מיני סוגים של גומי ופלסטיק ולייצר צמיגים יותר עמידים. כן, אז לא מחבר אותם, פשוט רק שם אותם. נכון. כן, אני לא צריך ליצור מהם איזה מבנה, אני פשוט כמו צימוקים בעוגה, או כמו שקדי מרק במרק, אני פשוט מערבב אותם בעיסה הזאת, ומספיק, זה מספיק בשביל שהם מקנים לחומר שיוצא תכונות מכניות הרבה יותר טובות ממה שהיה. אוקיי, איך עוד אנחנו יודעים לעשות מבנים ננומטרים? או מבנים ברזולוציה אטומית. אז שיטה שאנחנו יודעים להשתמש בה כבר המון שנים, מעל 200 שנה, זה קוראים לה כימיה. אנחנו יכולים לקחת איזה נוזל אחד מהבקבוק הזה, נוזל שני מהבקבוק ההוא, לערבב את שניהם ביחד, וייצא לנו משהו חדש. גם זה שליטה, זה בנייה של מבנה ברזולוציה אטומית. כי אם נגיד כאן היה איזה מלח אחד, ופה הייתה איזה חומצה אחרת, והרבבנו את זה וקיבלנו איזה מולקולה חדשה, אז המולקולה החדשה הזאת זה אוסף של אטומים, ואנחנו יכולים ליצור מגוון עצום של מולקולות. מיליוני מולקולות אנחנו יודעים לייצר לפי מה שאנחנו רוצים. ומה שעוד אפשר לעשות זה לתכנן. כלומר, חלק גדול מהכימיה זה ניסוי וטעייה. כלומר, מנסים, מערבבים את זה ואת זה, רואים מה יוצא, מוסיפים קצת מהאור, רואים מה יוצא. אבל היום אנחנו יכולים, היום, ב-30 שנה האחרונות, אנחנו יכולים לתכנן מראש. ואחת הדוגמאות המרהיבות של התכנון מראש הזה, זה דבר שקוראים לו ננו מכונית. מה שאתם רואים כאן, שוב, כל עיגול מציין אטום אחד, והדבר הזה מתפקד כמו מכונית. יש ארבעה גלגלים, ארבעת הכדורים האלה. אגב, האטומים הם פה, האפורים, האפור כה, זה שוב פחמן. ארבעת הכדורים האלה קוראים להם בקי בולס, לא משנה, זה בקי, זה קיצור של השם של מי שגילה אותם.
אז כדור, זה נראה כמו כדורגל עם 60 אטומי פחמן, וגם המוטות האלה, הציר שבין שני הכדורים, שני הצירים, וגם הציר שבין הצירים, כולם זה אטומים של פחמן ועוד אטומים של חנקן וקצת חמצן. ומה שמופלא בדבר הזה, חוץ מזה שהצליחו לייצר אותו, זה שהגלגלים מסתובבים על הציר. אם אנחנו נדחוף, כמו החץ הכחול, נדחוף את המכונית הזאת איכשהו, אז הגלגלים ממש מסתובבים. ואם אנחנו נדחוף אותו ב-90 מעלות, אז הגלגלים לא יכולים להסתובב, כי זה לא הכיוון של הציר שלהם, ואת זה אנחנו יכולים למדוד. אנחנו יכולים למדוד שכשאנחנו דוחפים אותם ככה, זה נוסע בקלות, אבל אם אנחנו דוחפים ככה, כמו כאילו לדחוף אוטו על ידי זה שדוחפים את הדלתות, אז הוא לא ייסע טוב, נכון? אז זה מה שקורה כאן. אז אנחנו היום יודעים לתכנן מבנים, פה יש כמה מאות אטומים, שממש הם, זה לא מפתיע, שהם עושים פחות או יותר מה שתכננו שהם יעשו, והם מאוד קטנים, הדבר הזה יותר קטן מווירוס. זה כבר מתחיל להיות דומה לציור שראינו בהתחלה. לרובוט הזה שמסוגל לתפוס וירוס. אתה יכול שנייה לראות לפרטים לגבי איזה, מה זאת אומרת, כימיה, מה ירבבו למשל פה? איך הם יצרו את זה? זה כימיה מאוד מסובכת, זה כימיה של עשרות שלבים. הם התחילו מהבאקי בולס בעצמם, את הכדורים האלה אפשר לייצר, כלומר זה תהליך אחד, שבו אתה מקבל את ה-C60 קוראים לזה, C בשביל פחמן, 60 כי יש 60 אטומים במולקולה. את הצינור הזה ייצרו באיזה סינתזה אחרת, את הציר. ואז ערבבו את שניהם בנוכחות של כל מיני דברים אחרים בשביל לקשור את הכדורים לציר. הדבר הזה מקרי או שבמקובל הם הצליחו לכוון את זה ככה שזה יהיה ככה בציר? זה היופי, זה המהפכה שחלה בסינתזה. סינתזה זה היכולת לייצר משהו שרוצים, להרכיב משהו מחלקים קטנים יותר. אז סינתזה כימית זה תחום שעבר מהפכה ב-30 שנים האחרונות, והמהפכה היא עצם היכולת לתכנן מראש ואז ללכת ולעשות מה שרוצים. אני לא מבין איך כדורים יכולים להימשך דווקא לקצוות ולא במקרה זה למקום אחר. כי בקצוות יש אטומים אחרים מאשר מה שיש לאורך הציר עצמו. חוץ מזה שהקצה הוא גם שונה מבחינה פיזיקלית, כלומר האטום שנמצא בקצה הוא לא, אין לו אותה סביבה כמו האטום שנמצא באמצע. ואם אפשר לתכנן את זה ככה, שתהיה לו משיכה יותר גדולה לבקיבול הזה, מאשר האטום שנמצא באמצע. זה לא היה פשוט אגב, לקח להם 3 שנים בשביל לייצר את המכונית. מהרגע שהם החליטו שזה מה שהם רוצים, עד שהם הצליחו, קח 3 שנים. אבל אפשר. וככל שעובר הזמן, הטכניקות האלה משתכללות, אנחנו מבינים את זה יותר טוב, ואנחנו יכולים לתכנן את זה יותר טוב. עוד דוגמה מאלפת של היכולת שלנו לייצר מבנים קטנים, זה היכולת שלנו לשאול מהביולוגיה דברים עובדים כבר. הביולוגיה של כל המינים שמסביבנו, יש בה המון מנגנונים שעובדים, ואפשר להשתמש בהם בלי להבין אותם. למשל, מה שאנחנו רואים כאן זה מנוע ביולוגי שמשמש איזושהי בקטריה בשביל לשחות. בקטריה זה חיידק, יש חיידקים שיש להם זנב אחד, קוראים לו שוטון, והם מסובבים את הזנב הזה בשביל להתקדם. כן? זה פשוט מין צינור מוארך, בסוף שלו יש זנב, הזנב מסתובב והצינור שזה החיידק מתקדם. אז מדענים הצליחו לקחת רק את המנוע במרכאות. המנוע, אני מתכוון, החתיכה של החיידק שמסובבת את השוטון הזה, את הסנפיר הזה. אז הם הצליחו לקחת רק את החתיכה הזאת מתוך החיידק, לחבר לה את הקורה הזאת. הקורה הזאת זה סתם, זה חתיכה של חומר, של סיליקון במקרה הזה, רק בשביל להדגים את העובדה שאנחנו יכולים להשתמש במנוע הביולוגי הזה בשביל לסובב דברים שהם בכלל לא ביולוגיים. ומה שאתם רואים פה זה תמונה, סליחה, זה תמונה מתחת למיקרוסקופ שהדבר הזה מסתובב. וכאן יש מין סימולציה, כאן זה
זה לא תמונה אמיתית, אבל פה אתם רואים איפה שהחץ הלבן הזה מראה, ממש רואים שהדבר הזה מסתובב. כלומר, אם אני רוצה לייצר איזשהו מנגנון הנעה למכונית ההיא, מקודם אמרנו שאני דוחף אותה, אבל נגיד אני רוצה שהיא תדחף לבד, אז אני לא צריך לחשוב איך לבנות מנוע, איך לתכנן את כל יודעים, גלגלי שיניים, כמו שראינו בתמונה הראשונה. פשוט אפשר לקחת את המנוע, מנוע הביולוגי הזה, לתקוע אותו איפה שצריך על הציר, ולתת לזה לנסוע. אז זה עוד נקודה מאוד חשובה, הביולוגיה מספקת מרחב עצום של דוגמאות עובדות, שאנחנו מסוגלים לחתוך אותם, לעשות מין cut and paste, לחתוך אותם מאיפה שהן עובדות, לחבר אותם למקום אחר, והם עדיין יעבדו בו. זה מאוד לא מובן מאליו היכולת הזאת, אבל זה ככה עובד. כלומר, זה גם ככה עובד, וגם זה אומר שאנחנו מבינים את זה מספיק בשביל לגרום לזה לעבוד. יש כאן איזה ניסיון לשכנע אתכם לאט לאט, שהמכונה היא שראינו בהתחלה, היא לא כל כך מדע בדיוני. אנחנו כבר, יש לנו כמעט את כל המרכיבים. אנחנו עדיין רחוקים מלגרום לזה לעבוד, אבל לא כל כך רחוקים. אם מסובבים את זה לכיוון השני, לא, החיידק הזה, החיידק שממנו לקחנו את המנוע, גם הוא היה רוצה לשחות לא רק קדימה. אז זה מנגנון מאוד מעניין איך שזה עובד אצלו. כשהמנוע הזה מסתובב בכיוון מסוים, החיידק זז קדימה. כשהוא מסתובב בכיוון הפוך, החיידק מסתובב על צירו. ואיך שזה עובד, הוא מסתובב על צירו, נעצר באיזה זווית שרירותית, זז קדימה. עד שהוא מוצא אוכל או משהו מחפש. אם הוא מצא אוכל, יופי, אז הוא ממשיך להתקדם בכיוון האוכל. אם הוא לא מוצא, אז הוא שוב מסתובב לאיזה כיוון שרירותי, וזז באותו כיוון. אז המנוע הזה יודע גם להסתובב, וזה כל מה שאנחנו צריכים. אנחנו לא באמת צריכים רוורס, אנחנו מספיק שנוכל לעשות יוטרן, זה מספיק. כן, נכון. יהיה מקום לעשות יותר? יותר מה? יהיה מקום לעשות יותר? יותר מה? יותר. יוטרן, תלוי, הכבישים שם עוד לא נחצבו. אתה יכול לעשות יוטרן גדול. כל זה פתאום על התנגדות. כן, כן, הדברים האלה, בוא נדבר נגיד על כדורית דם אדומה, אם אתה רוצה שהדבר הזה ישחה בזרם הדם, כדורית דם אדומה גדולה פי 10,000 מהדבר הזה. לא יודע אם אתה ראית, הרבה שנים היה סרט שמכניסים מדענים, לתוך צוללת, ממזרים אותה לטיפת, פחות מטיפת דמעה, זה תוך אדם הזה לשפץ, מדען בכיר, שפץ בפנים את הפגיעה המוחית. רעיונות, סרטים כאלה, כן, יש, ויש גם, זה מבוסס על סיפורי מדע בדיוני עוד יותר ישנים. כן, זה חלק מהחזון שלנו, לא למזער אנשים, אבל מה מניע אותו פה? מה שמניע אותו פה, איך הבקטריה הזאת מתקדמת? אז יש דלק ביולוגי למכונות הביולוגיות. זה נכון שצריך לספק את הדלק, זה כמובן לא נע מעצמו. בתמיסה שבה הוא שוחה, יש מולקולות שהוא צורך אותן, כשהוא צורך אותן, הן משחררות אנרגיה, והוא פולט את הפסולת שלו. זה נכון, אנחנו צריכים, זה מה שאמרתי בהתחלה, ננו-טכנולוגיה לא פותרת לנו בעיות כמו, אין מספיק אנרגיה, אנחנו צריכים לייצר אנרגיה. חוק שימור האנרגיה הוא שריר וקיים, אנחנו מאמינים בו, אנחנו לא יכולים לייצר אותה יש מאין. אבל ברוב המקרים אין לנו בעיה לספק אנרגיה. כלומר, בשביל לתקן סרטן, אני מוכן לחבר את השקע לתקע ולשלם לחברת חשמל קצת, זה בסדר. כלומר, הצורה שבה אנחנו מקבלים את האנרגיה היא שונה מאיך שאנחנו רגילים, זה בטח לא מנוע כמו במכונית. זה מנוע כימי. החלום האנושי, שכזה דבר יסתובב לך בגוף, כן. הוא יפקח לך על הבריאות, מה שנקרא. מה הבריאות? הוא יודע שיש לך איזה משהו בצד שמאל, נוסע לצד שמאל, מודיע משהו בצד שמאל, או שהוא מתקן או שהוא אומר לך,
כן? אז, אז זה, זה, זה החזון שאנחנו מנסים להגיע אליו. כן, אני לא דבר. הדברים האלה, זה פשוט רחוק, אז אף אחד לא מעז להגיד את זה, הוא לא רוצה להישמע מגוחך, אבל כן, לשם אנחנו הולכים. כולם מאמינים שזה, שאפשר לעשות את זה, פשוט המדרגה עוד מאוד גדולה, אבל לשם הולכים. לאט לאט בצעדים קטנים. הנה, אותו פיינמן, לפני 50 שנה, הוא היה בחור מאוד צבעוני. הוא גם היה בחור כל כך חכם ומאותר כבר אז, שהוא הרשה לעצמו להיות קצת מגוחה. אז הוא אמר שהוא רואה בדמיונו שפעם הבאה שהוא לא ירגיש טוב, במקום ללכת לרופא, הוא יבלע את הרופא. והוא בדיוק דיבר על מה שאתה מדבר. לבלוע את הרופא זה לבלוע את המכונה הזאת שתסחה לו במחזור הדם, או באיזושהי דרך אחרת תגיע לאן שצריך להגיע, תבין מה לא בסדר, תתקן את מה שלא בסדר, וזהו. אז לא רק שזה לא חדש, זה רעיון שפיזיקאי רציני אמר אותו כבר לפני 50 שנה, סופרי מדע בדיוני אמרו אותו הרבה יותר מוקדם, אבל לאורו אנחנו עובדים. כן, זה ה-Holy Grail. טוב, אז בואו נעשה סיכום ביניים. אני מקווה ששכנעתי אתכם שיש לנו את היכולת לבנות מגוון מאוד רחב של מבנים פשוטים, נגיד כמה מאות אטומים, ברזולוציה אטומית. ראינו את המיקרוסקופ מנהור סורק, דיברנו על הכימיה, דיברנו על זה שאפשר פשוט לקחת מביולוגיה, דברים עובדים ולחבר, ולהיות מסוגלים לחבר אותם. דברים קטנים אנחנו יכולים לייצר ברזולוציה אטומית. אין לנו, אנחנו לא יכולים לייצר כל מה שבא לנו, אבל כבר די הרבה. האתגר, ואתגר מאוד קשה, זה איך עושים מזה דברים גדולים. כלומר, אפילו המכונה הזאת, המכונה שתסחה לנו בדם ותתקן דברים, היא הרבה יותר גדולה מהמכונית הזאת. כי היא צריכה שיהיו לה סנסורים, שיהיו לה חיישנים שמבינים בכלל מה לא בסדר, ואז היא צריכה שיהיו לה כל מיני מנגנונים שמתקנים את הדברים האלה. זה הרבה יותר גדול, פי 10 עד פי 100 לפחות יותר גדול מהמבנים שאנחנו יודעים לבנות. והשאלה, איך אפשר לעשות את זה? שלא נדבר על זה שהיינו רוצים מכונה שאני מכניס פחם, או אם אתם רוצים, אני מכניס אדמה והיא מייצרת אוכל. היינו רוצים שאני אוכל לייצר טונות של הדבר הזה כל דקה, לא? ולפתור את בעיית הרעב בעולם. אני מכניס מים מהים והיא מוציאה מים נקיים. זה גם רק לסדר את האטומים, לשים את האטומים של המלח סל ההוא, ואת האטומים של המים, זאת אומרת, המולקולות של המים, להעביר לצינור ההוא. זה אתגר, היום זה האתגר שעומד בפני הננו-טכנולוגיה. איך לעבור לקנה מידה גדול. ואיך לעשות את זה בזמן סביר. כי אנחנו יכולים להגיד, בסדר, בוא נעשה בכימיה מבנים יותר גדולים. אבל אם לעשות משהו עם 200 אטומים, לוקח לנו 3 שנים, אז לעשות משהו עם מספרים עצומים של אטומים ייקח לנו זמן לא סביר. מאות אלפי שנים בשביל לייצר קילו גזר, אז כנראה שלא כדאי להתחיל עם זה. אז אנחנו לא יודעים איך לעשות את זה, אבל אנחנו כן יודעים שאפשר. הנה, עניתי על השאלה הזאת. איך אנחנו יודעים שאפשר? כי אנחנו כאן. אנחנו נוצרנו בזמן סביר, בזמן של שנים, קנה מידה של שנים, אנחנו יצורים גדולים, ובנו אותנו מאבני בניין מאוד... אני לא מבין את הדבר הזה, איך אתה אומר שזה, איך... אנחנו על זה, אז אפשר... יכול להיות שכל הדבר הזה בעצם זה עניין של סטטיסטיקה. שאנחנו, שאי אפשר לעשות את זה, אבל יש סיכוי אחד, כאילו יכול להיות ש... אני מבין, זה יכול להיות קיים, זה קיים, אבל אולי אי אפשר להנדס את זה. אולי זה קורה, זה מקרי את הכל. אבל שתינוק נולד בחברה המערבית, ב-99% מהמקרים, הוא הופך להיות ילד. זה אחרי שבאיזשהו סטטיסטיקה מטורפת של כמה מיליוני שנים, בסוף נוצר הדבר הזה. בסדר, אבל אפשר. כלומר, בסופו של דבר, בתוך הביצית והזירון, יש מנגנון שמאפשר לבנות משהו גדול.
שמי שם באופן ספונטני, בלי שמישהו בא עם איזה פינצטה מבחוץ ומדביק את החלקים. אתה רוצה להכין את הדבר הזה. זה לא רק... זה שזה קיים, נכון, הרבה דברים קיימים. אבל השאלה אם באמת אתה יכול לשנות את הדבר הזה באופן שיקרה משהו, ולא עניין של מקריות. יש מישהו שגורם לזה. זה עזור. נכון ששני המדעים המיקרוסקופיים האלה עובדים, אבל הוא נמצא בתור מערכת שגורמת לו... אני מוכן לעבוד גם בתוך מערכת כזאת. לא אכפת לי לעשות רחם מלאכותי, שאני דוחף לו עם עת אדמה, וזה נולד לי גזר. בסדר, שיהיה ביולוגי, אין לי בעיה עם זה. זה אומר שאפשר. אתה יודע, פרה לוקחת עשב מייצרת חלב. אז הנה, יש מכונה, אני קורא לה מכונה שלא תיעלב רק, אבל יש מכונה שבגודל סביר, בזמן סביר, מסדרת את האטומים מסידור אחד לסידור אחר רצוי. אוקיי. חממה זה מכונה שלוקחת אדמה, מייצרת גזר. אז אני לא רוצה לעשות יותר טוב מזה, אני רוצה לעשות כזה. ברמת העיקרון, אני רוצה לעשות דברים אחרים נגיד. אני רוצה לייצר איזה מזון אחר, לא רק... נגיד, הייתי רוצה לייצר בשר, בשר מהבחינה התזונתית שלו, הייתי רוצה לייצר חלבונים ניתנים לעיכול על ידי איזה מכונה, שלא נצטרך לשחוט חיות. זה היה נחמד. שיהיה להם איזה טעם שבא לי, שיהיה להם איזה מרקם, שיהיה לזה איזה מרקם שבא לי. אוקיי. אין סיבה שלא נעשה, אתה יודע, כמו שהמנגנונים הביולוגיים מייצרים את הרקמות של החיה, אנחנו נייצר אותם בתוך איזה מכונה מנרוסטה. טוב, אז זה אתגר מאוד גדול, אנחנו מאוד רחוקים מלפתור אותו, אבל שאלנו מהביולוגיה את הרעיון העיקרי שאנחנו חושבים שנחוץ, ולרעיון הזה קוראים הרכבה עצמית. באנגלית self-assembly, זה מונח שמתחילים לשמוע פה ושם. הרכבה עצמית, הכוונה ש... אבני בניין קטנות נביא מבחוץ, בסדר? אנחנו לא מתחילים מפרוטונים וניוטרונים, או אני לא יודע ממה. נביא מולקולות קטנות, או שוב, חומר גלם חייבים להביא מבחוץ. אבל הדבר הזה יהפוך להיות מה שאנחנו רוצים באופן ספונטני. בלי זה שאני צריך מבחוץ למקם אותו אחד-אחד. אני רוצה ש... הנה, אני אראה לכם את הדוגמה. שהדבר הזה מספיק שאני ארבב אותו קצת, והוא כבר יהפוך למה שאני רוצה. אז הנה דוגמה של מחקר שעשו. מה שהסמיילי הזה, זה מולקולת DNA אחת ארוכה, שתכננו אותה ככה. מולקולת DNA זה מולקולה שאנחנו יודעים לייצר באופן סינתטי. אנחנו יודעים לשים את האלף בית, את המידע התורשתי, אנחנו יודעים גם להמציא מידע תורשתי, שאין לו שום משמעות ביולוגית, אבל יש לו משמעות שהמולקולה הזאת יש בה אזורים שאוהבים להידבק לאזור אחר. ולכן המולקולה הזאת מתקפלת ככה ששני אזורים דביקים ייגעו אחד בשני. אז מה שאנחנו רואים פה זה מולקולה אחת ארוכה שדאגנו שהאזור הזה ירצה להידבק לאזור הזה. אתם רואים את האחבר? כן. והאזור הזה ירצה להידבק לאזור הזה, ואנחנו פעם אחת מייצרים אותה היא חוט ארוך, ואז אנחנו מערבבים אותה, כלומר, הרבה כאלה שמים בסיר, מערבבים, והדבר הזה מתקפל לבד והופך להיות הסמיילי הזה. וזה קצת תמונה מפחידה, אבל זה כבר צילום אמיתי, צילום במרכאות, של מה יצא. זאת המולקולה הזאת, אחרי שהיא התקפלה, עברו עם משהו שהוא דומה למיקרוסקופ מנור סורק, מדדו את פני השטח, וזה מה שקיבלו. כלומר, יש כאן סגירת מעגל, הם תכננו, לקחו מולקולה, פשוטה יחסית, תכננו איך הם רוצים שהיא תתקפל, ואז לבד היא התקפלה. כן? לא היינו צריכים מסרגות בשביל לקפל אותה, היינו רק צריכים מראש לתכנן אותה כמו שצריך. אז זו הדרך שגם הביולוגיה עובדת בה, למשל חלבונים שהם המכונות שיש לנו בתוך הגוף, המכונות שעושות את כל העבודה, שכפול תאים, מטאבוליזם, אלה הם חלבונים, אז הם גם, הם נוצרים כחוט ארוך, אבל החוט הזה הוא חוט שנבנה מאוד בקפידה, ואחרי שהוא נבנה, הוא מתקפל ככה שהוא הופך להיות מכונה. הוא הופך להיות
הקיפול הזה שלו, הצורה המרחבית שלו, בא איתה גם פונקציונליות. ברגע שהוא מקופל כמו שהוא צריך להיות מקופל, הוא גם עובד. אז הוא מגיע אליו איזה מולקולה, הוא תופס אותה, הוא עושה לה משהו ומוציא מולקולה אחרת. אוקיי, אז מה אנחנו יודעים לעשות היום בהרכבה עצמית? הרבה הרבה פחות ממה שהיינו רוצים, ממה שביולוגיה עושה. אנחנו, זה פחות או יותר הכי רחוק שאנחנו יודעים לעשות. אנחנו, מה שהיינו רוצים לעשות זה לעבור לרמה הבאה במובן הזה, שבשביל לבנות מבנים גדולים, אז זה לא, הפתרון זה לא לקחת חוט מאוד מאוד ארוך, לתכנן אותו ככה שהוא יתקפל למשהו ענק בדיוק כמו שאנחנו רוצים. זה כנראה לא יעבוד. חייבים לעבוד בכמה רמות, שקודם חוטים קטנים יתקפלו למבנים קצת יותר גדולים, ואז המבנים האלה, אם אתם רוצים, כמה סמיילים כאלה בעצמם ייפגשו ויבנו ביחד איזה משהו יותר גדול, כן, כבר אינטראקציה אחרת. הסמיילים האלה ידבקו אחד לשני, לא מאותו סיבה שהחוט יתקפל, מסיבה אחרת אולי. טוב, השורה האחרונה אני לא אכנס אליה, אבל המסר כאן זה שאנחנו עשינו את הצעדים הראשונים בכיוון, אבל זה האתגר היום של התחום הזה. איך לעבור לקנה מידה גדול, שהאמונה היא שזאת הדרך, ורק צריך למצוא את הטכניקה, איך לגרום להרכבה העצמית הזאת, איך לייצר את אבני בניין שירכיבו את העצמים שאנחנו רוצים לבד. טוב, עד עכשיו דיברנו הרבה על רעיונות גדולים והוכחות התכנות וכו' וכו'. עכשיו נעבור לחלק שהוא קצת יותר קליל, וזה מה כבר יש לנו. כלומר, מה כבר, איך הננו-טכנולוגיה היום כבר, עוד לפני שפתרנו את האתגר הגדול, איך היא עוזרת לנו בחיים. והיא כבר עוזרת. אז כאן אתם רואים משטח שחציו השמאלי מצופה בציפוי עם ננו חלקיקים, ובזכות הציפוי הזה החומר לא נשרט. בצד ימין אתם רואים את החומר אחרי שהוא כן נשרט. אלה משקפיים שכשמקרינים עליהם אור, משקפי שמש, כן? שמקרינים עליהם אור הם הופכים להיות קיים יותר. זאת יריית פלסטיק שצרוב עליה סידי של מוזיקה שאפשר לנגן אותו. כלומר, הסידי הזה לא רק שאפשר לקפל אותו, גם אפשר לשמוע מה שצרוב עליו. הבלוק העליון דוחה מים והחצי התחתון סופח מים. ואותו דבר כאן, שהשימוש הוא כמובן דחייה של כתמים. זה שוב, זה קיר שאחרי שציפו אותו בציפוי עם רכיבים ננומטרים, הוא לא מוכן לקבל את הגרפיטי הזה. הצבע פשוט מחליק ממנו. אז אלה דוגמאות לציפויים, אני חושב שכל הדוגמאות כאן זה היה ציפוי. איך בעצם ננו טכנולוגיה? כן, אוקיי, זאת שאלה טובה. מה ננו פה? למה ציפויים היו גם לפני המון שנים? אז מה שכל הציפויים האלה, העיקרון שכל הציפויים משתמשים בו, זה עיקרון שלא דיברנו עליו, זה שכשמדברים על מבנים מאוד מאוד קטנים, על עצמים ננומטרים, היחס בין שטח ה... פנים לבין הנפח הוא יכול להיות הרבה יותר גדול ממה שאנחנו מכירים. אם תחשוב על כדורגל, תחשב מה שטח הפנים שלו, לא יודע, סדר גודל של מה? של מטר רבוע, והנפח שלו זה סדר גודל של כמה ליטרים. תחלק את שני המספרים האלה, תקבל איזשהו מספר עם ממדים של אורך, או אחד חלקי אורך, זה היחס בין כמה, אם אתה רוצה, כמה אטומים יש על שטח הפנים, לעומת כמה אטומים יש בכל הנפח. כשאתה יורד לכדור כל כך קטן, שהוא כולו אטומים, אז בעצם אין אטומים בנפח. כל האטומים הם על הפנים. או אם אתה הולך לעיגול קצת יותר גדול, אז נגיד חצי מהאטומים הם על הפנים, וחצי הם בנפח. אתה יכול להגיע ליחסים הרבה יותר גדולים של שטח פנים לנפח. למה זה חשוב? כי כל הריאקציות שקורות על שטח פנים, כמו למשל הריאקציה הזאת של אם הגרפיטי ידבק לקיר או לא, זה תלוי בממשק בין הקיר לבין האוויר. האטומים שעמוק בתוך החומר הזה לא אכפת להם אם יש צבע 10 קומות למעלה.
מי שחשוב זה האטום שנמצא על הממשק בין החומר עצמו לבין האוויר. עכשיו, זה תוצאה של ניסוי וטעייה, או שזה מכוון, אנחנו יודעים... אז אני לא יודע לגבי הניסוי הספציפי הזה, אבל היום בהנדסת חומרים יודעים להנדס חומרים ככה שיהיו להם תכונות רצויות. בעיקרון, אם אתה לוקח את זה, אם אני מרסס את החומר הזה, שהוא אנטי-דחלוף אפילו. כן. תעשיית הטקסטיל. נכון, מדברים הרבה על, על בגדים שלא מתלכלכים. למעשה, דוגמה שיש כבר בשטח, זה חלון שדוחה אבק. בסין עכשיו, אני חושב, במאמצים לקראת הכנת הכפר האולימפי שלהם, הם בנו שם בניין ענק שכולו חלונות זכוכית, וכשהם חשבו על לנקות את החלונות זכוכית, הסתבר להם שהצטרכו להיות 10 אנשים כל רגע נתון על הבניין הזה מנקים את הזכוכית. אז הפתרון שהם הגיעו אליו, זה לא טכנולוגיה שפותחה בסין, היא פותחה במקום אחר, אבל שהם ציפו את החלונות באיזשהו חומר שמשתמש באור השמש כמקור אנרגיה בשביל לדחות אבק. אז זה כמעט כמו בגד לא מתלכלך. כרגע זה לא ניסוי וטעייה, נכון? כרגע אנחנו עושים דברים במודע או שעוד לא? זה גם וגם, זה גם וגם. אנחנו לא מבינים כאן את הדברים עד הסוף. יש דברים שאנחנו כבר מבינים ואז אפשר לתכנן, ויש המון מקום, כלומר נעשה היום המון מחקר שאנחנו נכנסים לאזורים שאנחנו לא יודעים, שאנחנו לא מכירים מראש. יש למעשה היום החלק היותר גדול הוא של המחקר מאשר של ההנדסה, אבל כמובן שזה הולך ומשתנה, כי כל דבר שכבר הבנו קצת הולך לקטגוריה של אוקיי, אז בוא ננסה להנדס. טוב, אנחנו, אני חושב שזה קצת עמוס, אז אני רק אספר לכם את הסיפור כאן. אלה חלקיקים ננומטרים מאוד קטנים, שהכנסנו אותם לתוך תמיסה, ומאחר והחלקיקים האלה הם תחמוצת של ברזל, אז הם טעונים מטען חיובי בתמיסה. הפלוסים האלה שסביבם, אלה מייצגים מטען חיובי, שסביב הכדור הזה. מה שאתם רואים, ה-Y הזה, זה נוגדן לווירוס, AIDS במקרה הזה, והנוגדן הזה הוא שלילי, מטבעו, לא אנחנו עשינו אותו ככה, ככה הוא בגוף, ולכן הוא נמשך, רגע, עוד פעם, ולכן הוא נמשך לכדוריות תחמוצת ברזל החיוביות האלה. אז בואו נראה אותם נמשכים. ואז הם יוצרים את המבנים האלה שסביב כל כדורית יש כמה נוגדנים לאיידס. אוקיי, ראיתם, הפלוס נמשך למינוס, עכשיו זה מבנה יציב יחסית. עכשיו, אם אנחנו מכניסים את זה לדגימת דם, נגיד, שיש בה וירוס איידס, אז מה שהנוגדן הזה יודע לעשות זה להיקשר לווירוס איידס חזק ורק לא. הוא לא נקשר לשום דבר אחר. עכשיו בא החלק היפה. החלקיקים האלה הם גם מגנטים. אז אם אנחנו מקרבים מגנט חיצוני לבקבוק הזה שבתוכו יש את התמיסה הזאת, אנחנו יכולים למשוך את כל הכדורים שעדיין קשור אליהם הנוגדן והווירוס. ועכשיו אנחנו יכולים לשפוך את כל המים האלה, את כל שאר התמיסה, להכניס תמיסה אחרת שמפרידה בין הווירוס לנוגדן או בין הנוגדן לכדורית, ואז אנחנו יכולים בעצם למצות מתוך הדגימת דם שלנו את הווירוס, אם יש, ואז פשוט לבדוק אם יש או אין. זה דרך להעלות את הריכוז של הווירוס עשרות מונים. אם מקודם, הרי אנחנו רוצים לזהות את הווירוס כשיש מעט מאוד ממנו, כשהמחלה רק מתחילה. זה יכול לפתור את הבעיה? למשוך את הווירוס החוצה? כי זה בדרך חיפה במקום לפתור אותו? זה מאוד תלוי, כי תצטרך להעביר את כל הדם דרך המערכת הזאת, ווירוס הבעיה שאם אתה מפספס קצת, מספיק שאחוז אחד לא תתפוס, אז הוא מתרבה. אלך לתוך הדם שיתפוס ועכשיו מגנט לדם. אז אלה רעיונות שעובדים איתם, למשל, כשעושים השתלת מח עצם, זה אחרי שבעצם החליפו את כל הדם שלך בדם אחר. אז כנראה שיש איזה, שעקרונית יש אפשרות להסיע את כל הדם שלך באיזה מכונה. או של התורם אפילו, שמפרידים. לא, אבל פה, נכון, אבל פה אולי לא יהיה צריך תורם. פה אולי אפשר יהיה לנקות את הדם שלך בעצמך. כן,
לא, אני אומרת, זה כמו, לא, זה על השיטה של התורם. שאתה בעצם מעביר גם את כל הדם שלו ומוציא משם מה שאתה רוצה להוציא. כן. אז אתה יכול על אותו... כן, אז זה, שוב, אלה... אתה מעביר את זה דרך מערכת סינון. כן, שמה שהראינו עכשיו בדיוק זה שהסינון הזה יכול להיות ספציפי לא על פי איזה פרמטר פיזיקלי כמו גודל, שאני מסנן רק מה שיותר קטן מהפתחים במסננת שלי, או לפי מטען. כי יש המון עצמים בדם שהם באותו גודל פחות או יותר, כלומר גודל של וירוס, ושהם טעונים אותו דבר. כאן יש איזושהי דרך לעשות סינון ביולוגי. שרק מה שנקשר לנוגדן המתאים לו, רק אותו אני יכול לדוג החוצה. עכשיו פה ייצרו את הנוגדן או שמצאו אותו משהו נוגדן שמצליח ייצור? לא, בנוגדנים יש לנו, יש בשורה טובה, וזה שהמערכת החיסונית שלנו מייצרת שלל, מייצרת מגוון עצום של נוגדנים. מאות מיליארדים של נוגדנים שונים. אז מספיק לנו למצוא את זה המתאים, אנחנו לא צריכים לתכנן נוגדן. כל נוגדן ספציפי לאיזשהו אנטיגן, קוראים לזה למולקולה שהוא רוצה לקשור, ואנחנו גם יכולים לייצר מוטציות בנוגדנים ולייצר גם נוגדנים חדשים. כלומר, זה עבודה מאוד לא טריוויאלית, אבל יש את היכולת העקרונית הזאת. דוגמה אחרונה, שוב נתחיל מהסרט. מה שאתם רואים כאן זה קורות מאוד מאוד קטנות, שעליהם קשרנו שוב נוגדן לאיזושהי מולקולה. בואו נחשוב על זה כנוגדן לווירוס, לווירוס האיידס, והעיגולים האלה הם וירוס אחד, על הקורה השנייה קשרנו נוגדן לאיזה וירוס אחר, והאליפסואידים האלה זה וירוס אחר. כשהנוגדן נקשר, סליחה, כשהמולקולה נקשרת לנוגדן, פועל כוח על הקורה הזאת, כמו שאתם רואים היא מתכופפת. דרך הכי פשוטה לחשוב על זה, זה שהמשקל שהקורה תומכת בו גדל. ואת הכיפוף הזה אנחנו יכולים למדוד בצורה מאוד מאוד מדויקת, באמצעות למשל החזרה של קרן לייזר. אנחנו מאירים קרן לייזר, והזווית שבה היא מוחזרת מאוד תלויה בזווית של הקורה. אם הקורה, אם אני מאיר בדיוק מלמעלה והקורה היא בדיוק ניצבת, אז זה יחזור בדיוק לאותו מקום. אבל אם הקורה מוטה, אז הקרן תוחזר לשם. יש כאן אגב בדיוק בחוץ דגם שמראה, דגם גדול שמראה את העיקרון הזה. אז יש לנו כאן יכולת... מה מלמד? מה מלמד הזווית? זה מלמד כמה זה התכופף. הזווית היא מדד לכמה זה התכופף. כמה זה התכופף זה מדד להאם נקשר או כמה נקשר. והאם נקשר זה מדד להאם היה. אם היה, לא היה, אם הקורה קושרת רק וירוס איידס, והתברר לנו שהתכופפה, אז סימן שהיה איידס. אז הדבר הזה הוא סנסור, הוא לא מתקן שום דבר, הוא רק בודק האם היה. שזה גם תעשייה עצומה בפני עצמה, כי מספיק לדעת שיש סרטן, נגיד, בשלב מאוד מוקדם, בשביל שסיכויי ההצלחה בטיפול יעלו בעשרות אחוזים. קוראים לזה סקרינינג, להבין האם יש או אין. עוד לא להתחיל את התרפיה, עוד לא להתחיל את הטיפול, רק להבין בשלב כמה שיותר מוקדם אם יש או אין. כן. עכשיו, מה שמיוחד בהתקן הזה, זה שהחוקרים הגיעו למצב שבו הם יכולים לזהות מולקולה אחת. מספיק שאחת נקשרה, והקורה מתכופפת מספיק בשביל שנדע. ולזהות מולקולה אחת זה הגבול. זה הכי טוב שאפשר לחשוב עליו. אי אפשר לזהות, לא יכולה להיות חצי מולקולה. אז... זה אומר שאנחנו יכולים לעשות את הניטור הזה בשלבים הכי מוקדמים שאפשר לחשוב עליהם. אתם כבר משתמשים בזה? זה לקוח מתוך איזה סרטון, אני לא מכיר אישית את המחקר, הסרטון הופק לפני שנתיים. אני לא יודע אם הם כבר הגיעו למין שלב שבו... כל הנושא הזה של להפוך פטנט כזה, למוצר שמשתמשים בו בתוך הדם, זה תהליך של לפחות 10 שנים. בגלל שמכניסים את זה לבני אדם, ולך תדעי, אולי זה בעצמו גורם איזו תופעה מאוד רעה בפני עצמו. אז קודם עושים ניסויים על עכברים, ואז על חיות יותר גדולות, ואז על בני אדם. מה השלכות הפילוסופיות של הדבר הזה? אני עכשיו, יש מצב שתייצאו איזשהו משהו בסוף יגרום לאיזשהו הרס של דברים אחרים? כן, יש חשש כזה. יש אגב מכונים שמעלים את הדאגה הזאת בפני מקבלי ההחלטות.
יש לננו טכנולוגיה גם פוטנציאל להיות הרסני, כמעט כמו לכל מדע חדש, או לכל מדע בכלל, אפילו אם הוא לא חדש. יש פוטנציאל בטח לעשות נגיד נשק. אני חושב סתם על תפתחו איזשהו מולקולה או משהו כזה שלא יודע, איזשהו תרכובת שפשוט תדליק את כל השאר הדברים וזה כבר... נכון, זה חשש שקיים, זה נכון שהוא קיים, מחפשים היום בעולם, בעיקר בארצות הברית, דרכים איך לתחום את החשש הזה, כלומר איך להוריד כמה שיותר את הסיכוי שמשהו כזה יקרה, אבל כן, זה... אתה לוקח תרופה שנרפאת משהו אחד, לא רואה את זה. נכון. לא, אבל יש גם סנריו, שוב, של לקוח מספרי מדע בדיוני, שאתה תייצר איזה משהו שהופך הכל, קוראים לזה, יש איזה מושג כבר בספרות הזאת, קוראים לזה גריי גו, או בתרגום הכי טוב לעברית זה דייסה אפורה. נגיד, יש משהו שכל דבר שהוא פוגש, הוא מפרק אותו לאטומים הבסיסיים שלו. כמו שאמרת שם, זה בדיוני כבר. יש מצב שזה דבר כזה... זה קרוב בדיוק כמו שקרוב ומשהו שעושה דבר מועיל. כן, אם אנחנו יכולים לשנות את הסדר של האטומים בשביל לעשות משהו מועיל, אנחנו גם יכולים לשנות אותם ככה שזה יהיה לא מועיל, ואם מצליחים לבנות מכונות, הכל תלוי פה בשכפול עצמי. זה מושג שהוא מאוד חשוב, כי אם יש לך שכפול עצמי, דברים יכולים לצאת משליטה. כי אתה שחרר, אחד ברח לך, אבל עוד 10 דקות יהיו 2, עוד 20 דקות יהיו 4, ועוד יום יהיה מיליארד. זה הבעיה, קוראים לזה גידול אקספוננציאלי. כשמשהו, כל פרק זמן נתון משתכפל, אז מאוד מהר יש לך כמות בלתי מוגבלת שלו. כל דבר טוב, יהיה גם דבר רע. יהיה חשש לדבר רע. יש אנשים שחושבים שלא צריך... אבל אולי פה אותה מידה אפשר לשלוט על הרע הזה. לא, לא ניתן לשלוט. זה המקום שולטת על הטוב שיש לך, את לא מצליחה לשלוט על הרע שקיים. אנחנו, אנשים שבתחום הזה מאמינים שזה לא דיכוטומי, שזה לא או הכל או כלום. אנחנו מאמינים שכן אפשר יהיה לרסן את השימושים הרעים, ולשחרר את השימושים הטובים, אחרת לא היינו מתעסקים בזה, אף אחד לא רוצה להחריב את הכוכב. אבל... כל הפיתוחים שנעשו, מקדמת דנן, מהיום, היו מטרות טובות. בינתיים איכות החיים השתפרה, לא... צל גדול מאיים פה. מה שקרה ברגע, מאיים עליך וצל גדול מתקדם איתך ביחד. נכון. זה עניין מאוד בסיסי, אם יש לך מין פילוסופיה כזאת שאתה באופן עקרוני בעד קדמה טכנולוגית או בעד לעצור את זה פה ולהגיד. השאלה היא זה להילחם עם מה נגד מה שהטבע יצר, אם זה נכון או לא נכון. אני לא יודע. זה כבר עניין פילוסופי. לא, אבל חיסון נגיד, למישהו יש בעיה נגד חיסון, מישהו חושב שחיסון זה מנוגד לטבע? מגפת דבר השמידה מיליוני אנשים. אבל יש כאלה שמתנגדים לחיסונים? יש אנשים שחוזרים לטבע ולגיטימי, כלומר, זה... לא, אבל... כל הוויכוח הזה, אני חושב שהוא מאוד, יש לו מקום, הוא מאוד תלוי באמונות, פה אי אפשר להוכיח משהו, אף אחד לא יכול להבטיח שהאפשרויות הרעות אפשר לחסום אותן, אני לא מאמין שאפשר לחסום אותן, שאלה אם אתה מוכן לקחת את הסיכון בשביל איכות חיים טובה יותר, מוכן להאמין שאפשר, שיתפתחו מנגנונים שיודעים לעשות בקרה על זה, כמו נגיד על נשק גרעיני. לפני 20 שנה היה חשש מאוד, שהיה בכל שכבות האוכלוסייה, שאוטוטו יש שואה גרעינית, היה את הסרט היום שאחרי, אני זוכר כילד הלכתי אליו ויצאתי מזועזע, שאוטוטו, כל פה מתפרק, בסדר, ואולי היינו קרובים לזה, מי יודע, אולי במזל לא הגענו לשם. אז יש מקום לדיון הזה. אנחנו, אבל אני, אתם יודעים, בעצם זה שאני פה מספר לכם על זה, אתם יודעים באיזה צד אני, מה אני מאמין. זהו, אני חושב שזה הסוף. כן, זה הסוף. תודה רבה.